הלו, שלום לך. שלום לך, אחרי שחיכינו פה. אין עיכוב, אין עיכוב, אין עיכוב בטיסה. תראו כבר שערות לבנות, שערות לבנות. יאללה, בודפשט, אנחנו בדרך. לינוי! לינוי, הפסיק הגשם, לא צריך מטריה. אני לא סומכת על המזג האוויר. לינוי, לא צריך מטריה, הפסיק הגשם. חושבת שיורד גשם. היה לנו גשם בבוקר, חבל לכם על האף. נרטבו לי הנחיריים. לא יורד גשם. הלו, איפה היא? איפה היא? יש אופניים. לא יורד גשם. לא יורד גשם. לא יורד, לא יורד. איפה את? לא יורד. אנחנו במצודת הדייגים. היא לא מפסיקה לצלם, להציק לי. אני רוצה ליהנות מהנוף, תראו, מהפסלים. היא לא מפסיקה להציק לי. אין מה לעשות, אני בורח ממנה. הנה, אתם רואים אותה? היא נעלמת לי מאחורה? כן. ואיזה יופי של מקום. וואו. וואו, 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 וואו. בגלגל הענק, תראו איזה יופי, תראו. להפוך את הכיוון. הנה, לאט לאט, לאט לאט כל העיר מתגלה. וגם הקורת בטון אני אומר, הקורת ברזל. אני מצלם את הקורת ברזל. אני מצלם את הקורת ברזל, את קולטת? אבא מצלם קורות. אבא מצלם קורות. הנה, הנה, הופה. אנחנו על גדת הדנובה. הנה הדנובה בערב. בבוקר היה פה מבול. חבל לכם על הזמן. אחר כך הכל התבהר, והיום שלנו היה אופטימי וורוד ונקי מגשם. זה הדנובה בלילה. מחר בעזרת השם, לא מחר, מחרתיים, נעשה הפלגה על הדנובה. אנחנו במדרחוב של וינה, נכון? לקחנו יום טיול לווינה, אנחנו במדרחוב, מיליון אנשים. מיליון אנשים. ערימות, בלי סוף, נחיל. עוד מעט נלך לאכול שניצל וינאי. נטלי אמרה לי, תאכל בטעם עגל. לא עוף, המקורי זה עגל. אבל הנה, הנה המדרחוב. הנה לינוי, לא מרפה. הנה המדרחוב, חבר'ה. זה המדרחוב. וינה. סליחה, ויינה.
לינוי, אנחנו פה בווינה, היא רוצה תקליטים. גם בווינה היא מחפשת תקליטים. כן, כן, אז אני הולך איתה, מה אני אעשה? לא עוזבת אותי. רוצים לראות את האוטובוס קומותיים? יש פה אוטובוס קומותיים, תראו. הנה אוטובוס קומותיים. משהו. באנו לאכול את אחד מהמאכלים המקומיים, קיורטוש. עניינים מתוקים בקיצור, עם שוקולד וספרי, באתי להגיד, קצפת. עוד מעט יגישו ונראה לכם מה זה בדיוק. זה טעים? זה מתוק, זה חייב להיות טעים. אימא'לה ואבא'לה. לינוי, טוב שלא לקחנו שלם ולקחנו רק חצי. כן. וואו. פינוק מתוק של שעת צהריים. הגענו לגבעת גלרט, עושים שיפוצים למעלה. לא ויתרנו, עשינו דיטור, מעקף. אז נראה לכם. אתם רוצים לראות את הנוף היפה? בבקשה. הנה הנוף, הנה הדנובה. הגשרים למטה. מזג האוויר נפלא היום. הכל פרוס לנו. רואים טוב, זה העיקר. ממש יפה. גבעת גלרט. סוחפת אותי, אבא בוא נעלה ברגל עם סגור, אל תהיה מפונק, בוא נטפס, לא קשה. עכשיו אנחנו יורדים, כן? עכשיו אנחנו יורדים את הירידה, אבל השם ישמור, איזה כושר יש לה? לינוי קומנצ'י, מקום שני באולימפיאדה. הלאה, עולה. התפנצ'רתי כבר מהליכה איתך. הגובה של בניין הפרלמנט הוא 96 מטר, וזה באמת קשור גם להיסטוריה שלהם, כי שבעת שבטים המדיארים הגיעו בשנת 896, אז הם שמו את ה-8 בצד והשאירו את ה-96. בנוסף, בניין הפרלמנט באותה תקופה היה הבניין היקר ביותר בעולם. עם הכסף שהשקיעו בבניית הפרלמנט יכלו לבנות עיר לכ-20,000 תושבים. סיימנו את הטיול בבודפסט, היה לי לא קל איתה, נודניקית לא קטנה, אבל נהניתי, אני חייב להגיד שנהניתי, אנחנו בזה תעופה, בעוד 800 שעות הטיסה שלנו. 800 שעות כן, הטיסה. אבל היה מאוד נחמד, נכון לינוי? נהנינו ובאמת חווינו פה אווירה, משהו. האוכל עוד יותר טוב מהאווירה אפילו. תהיה פעיה תענוג.